שלום לכולם. השבת הזאת מכונה שבת חזון על שם ההפטרה של חזון ישעיהו בן אמוץ. היא ההפטרה שמסיימת את שלושת ההפטרות שמכונות בחזל תלתא דפורענותא. ופותחת בעצם לאחריה את שבע הפטרות שהן שבעה דנחמתא. ללמדנו שהיכולת לעבור מן הגלות אל הגאולה, מן הפורענות אל הנחמה, צריכה לעבור דרך החזון. דרך היכולת, גם בזמן הפורענות, לעצור לרגע, להצליח להרים את המבט ולייצר חזון, לייצר משמעות, לייצר תקווה אל עבר עתיד טוב יותר. שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו והאומה בכללותה, גם בשעות האלה, בימים הללו, להצליח מתוך הפורענות, מתוך עמק הבכה, לראות, לקבוע, לחיות חזון, ומתוך זה להגיע מן הגלות אל הגאולה. שבת שלום לכולם.